שלום, בסרטון זה אני רוצה להדגים לכם איך יוצרים ערך חדש בוויקיפדיה. מה שמקובל לעשות זה לייצר את הערך קודם כל במה שנקרא מרחב הטיוטות, ורק לאחר מכן להעביר אותו למרחב הערכים. הצעד הראשון בכתיבת טיוטה היא להזדהות על ידי כניסה לחשבון, כתיבת שם משתמש וסיסמה ולחיצה על כניסה לחשבון. אחרי שנכנסנו אנחנו מוודאים שאכן הזדהינו ובודקים שאכן יש שם משתמש כאן בשורה העליונה, ואז לוחצים על טיוטה. לחיצה על טיוטה פותחת לי את החלון הזה, וכאן אני צריכה לגלגל עד שאני מגיעה לאפשרות ליצירת טיוטה נוספת. זה המקום להכניס את שם הערך החדש שאני רוצה לכתוב. אני אכתוב עכשיו טיוטה חדשה כדי להדגים לכם, ואז לוחצת על יצירת טיוטה נוספת. אם יש צורך, לוחצים כאן על יציאה. והנה נכנסנו לדף יצירת הדף טיוטה חדשה. ברירת המרדל של ויקיפדיה היא לייצר דף חדש במה שנקרא עורך קוד מקור, שהוא פחות ידידותי מהקוד עורך החזותי. כדי לעבור לעורך חזותי אני לוחצת על יצירה. וכאן אני יכולה עכשיו לכתוב. לדוגמה זו הטיוטה שעבדתי עליה רבות. כשסיימנו לעבוד על הטיוטה הזאת והכנסנו כמובן טקסט אמיתי כולל הערות שוליים ותוכן מעניין, אפשר לפרסם את הטיוטה. אני יכולה לפרסם את הטיוטה גם אם לא סיימתי את העבודה, אני אוכל לחזור אליה יותר מאוחר. איך עושים את זה? לוחצים בצד שמאל למעלה על פרסום הדף. בתקציר העריכה כותבים יצירת ערך, ולוחצים שוב על פרסום הדף. נניח שעכשיו שיצאתי להפסקה, עברו אולי אפילו יום יומיים, ואני חוזרת לעמוד הראשי של ויקיפדיה. איפה הטיוטה שלי נמצאת? כדי למצוא אותה אני צריכה לכתוב ככה: משתמש, נקודותיים, ואז בלי רווח שם המשתמש שלי, קו נטוי, ושם הערך שלי. במקרה שלי קוראים לו טיוטה חדשה. זה המקום שאפשר למצוא את הטיוטה שלי. אני רשאית כמובן להמשיך לעבוד עליה על ידי לחיצה על עריכה. נכתוב כאן, המשכתי לעבוד על הטיוטה שלי, ואז נפרסם את השינויים על ידי לחיצה על פרסום שינויים בצד שמאל למעלה. פעם אני אכתוב עריכה בתקציר עריכה, זה אכן מה שעשיתי, ושוב פרסום השינויים. נניח עכשיו שסיימתי לעבוד על הטיוטה ואני רוצה לעבור אותה למרחב הערכים. אז אני עומדת על הטיוטה שלי, לוחצת על הכפתור עוד בצד שמאל למעלה ליד חלונית החיפוש, ובוחרת בהעברה. הפעולה הזאת מאפשרת לי להעביר את דף הטיוטה שלי ממרחב המשתמש, שזה מרחב טיוטות פרטיות, למרחב הערכים, שזה מרחב ברירת המרדל של ויקיפדיה. שם הערך יהיה כמובן שם הערך בלבד, ללא שם המשתמש. בסיבה ניתן לכתוב הערך מוכן לפרסום. כמובן שתעשו זאת רק אחרי שאכן הערך מוכן לפרסום וראוי לויקיפדיה. כדאי מאוד למחוק פה את ה-V ליד מעקב אחרי דף המקור ודף היעד, כיוון שאין צורך לשמור על שני עותקים של אותו ערך, ואז לוחצים על העברת הדף. אני לא אבצע את הפעולה הזאת כיוון שהטיוטה שלי כמובן שאינה ראויה לפרסום. בהצלחה ותודה.